בין העולמות, איתי צירי הר זהב, כל יום שני בשעה 20:00 בערוץ הרדיו Best Life. ערב טוב, רואה בין העולמות, ביום שני שאין שני לו. הערב אני מקדישה את התוכנית הזו לנושא יקר לליבי, שעוטף את חיי ב7-8 שנים האחרונות, שנקרא תקשור עם נשמות. שמי צירי הר זהב ואנחנו מתחילים. איתי רחלי באולפן. ערב טוב. ערב טוב רחלי שמלווה אותי, ורועי שוחט שאמון על כל הבסט לייף הזה, וגם יקבל את השיחות שלכם. יש לנו תוכנית היום שאני מזמינה אתכם המאזינים להתקשר אליי, להתחבר, לשתף באובדן, במחשבות. מספר הטלפון באולפן זה 03-60-321-31, 603-21-31, באזור חיוג 03. מה זה תקשור עם נשמות בשבילי? כמה מילים. תקשור עם נשמות, אולי זה בעצם הפשן היחיד שלא חיפשתי אותו. חיפשתי הרבה לטפל, חיפשתי הרבה להרגיש, חיפשתי הרבה אנרגיה וחיפשתי הרבה לתקשר. כשהתחלתי לחוש משהו אחר שם, משהו שבמילים ארציות אני אקרא לזה מבקש לדבר, נבהלתי. האמת? נבהלתי. ושנה וחצי, אני קוראת לזה תמיד השנה וחצי של הבריחה שלי, כי היו כל מיני סימנים שהיו שם מעבר ללהרגיש ולקרוא אנשים. אוקיי. מעבר לספר מה או לתקשר עבור אנשים. התחילו להגיע סימנים, סימנים, ממש סיינס, סימנים, שבאו בצורה של שם, חודש, תחושה פיזית, היו תחושות פיזיות בעיקר, אני מלווה תחושות פיזיות, כמו זיכרונות. שהם לא שלך. שהם בעצם מסתבר שהם לא שלי. וכשהתחלתי והסכמתי להתחיל לבדוק את העניין הזה, ממש לבדוק בספרות ולהסתכל בכל מיני, פתאום התחלתי להתקל בכל מיני תוכניות, גיליתי שקוראים לזה תקשור עם נשמות, וגם שם התחיל החיבור, פתאום ההתעניינות, מה זה, מה זה אומר, למה זה הגיע ומה אפשר, ובגלל החיבור המאוד חזק שלי ליהדות, לאמונה, מה היהדות אומרת על זה. ויש הסברים מאוד רציניים לסיפור הזה. חלק מההסברים, אגב, כדי לא להלאות, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלי, אני מסבירה את זה, גם שם כתבתי. ומשם הדרך לפגוש אנשים שחוו אובדן, ואני אשתמש במילים שכרגע עולות לי. כן, מיד אני מבינה שיש כבר שיחה, אז אני אחזור למשפט שאמרתי, תזכיר לי ריץ', המשפט שאמרתי בסוף. יש איתנו, עם מי איתנו על הקו? אילנה. שלום אילנה ותודה שהתקשרת. היי, הבנתי שאפשר לשאול שאלה אחת. אפשר לשאול שאלה, אנחנו מקדישים היום את התוכנית בעיקר לתקשור עם נשמות, אבל את יודעת, אם התקשרת, סימן שאת צריכה להתקשר. אוקיי, אז אם זה עם נשמות, אז זה בסדר, כי רציתי לשאול משהו אחר, אבל... אין בעיה, מה שעולה לך? אפשר לתקשר עם אמא שלי? אז אני אסביר בקצרה, ואני אסביר איך זה עובד. אין קריאה לנשמה להגיע, זה דבר שהוא אסור לעשות. יש לנו איזה צפצופון, אין מה לעשות. אוקיי, אנחנו נבין את זה אחר כך. את שומעת אותי טוב? כן. כמובן שאין, רק אם תוכלי להתקרב עם ה... שאני אשמע אותך יותר חזק. כן. יופי. אין קריאה לנשמה, הוא אסור, כל הנושא של... לא נכנסים לנושא של קריאה לנשמה, לא מופעים לנשמה. בעצם מה שאני כן מבקשת ממך זה... זה רק הגעגוע, זה רק המחשבה שאת עוברת כרגע, בלי לתת לי שם, בלי, רק לחשוב, זה מה שאני מבקשת כרגע, ולאט לאט מה שיתחיל לעלות, אני פשוט אתחיל לדבר אותו, ואני אשאל אותך את השאלות, רק תאמרי לי בבקשה, מתי, אני קוראת למושג הזה עברה לצד השני, מתי אמא עברה?
בשנת 70. אוקיי, מה... אני רואה שתיים, אתם... או שזה שתי... יש לך אחות? כן. אוקיי, כמה אתם? כמה אחים בכלל? אבל יש לך עוד אחות אחת, או שאתם יותר אחיות? יש לי עוד שתי אחיות. עוד שתי אחיות, אוקיי. כן. אוקיי. אנחנו שישה, שלושה בנים ושלוש בנות. מה אומר לך ט"ו בשבט? מעניין, ט"ו בשבט כבר עלה לי השבוע באיזשהו סשן. מה אומר לך ט"ו בשבט? ט"ו בשבט זה חודש איזה? ט"ו בשבט... שני? חודש שני? חודש פברואר, בואי רגע אני אזרום לכיוון שאני מחשה אותו. Okay. תחשבי על אירוע, קודם כל אירוע שהוא יום הולדת, הולדת או מעבר. לא, מדבר... לא חשוב של מי? לא משנה של מי, כי זה דברים שמתחילים לעלות לי, זה לא רלוונטי של מי זה. אוקיי. מי בט"ו בשבט? ט"ו בשבט? לא. פברואר. לא. אוקיי, אוקיי. אני אסביר לך מה קורה. כשדברים מתחילים לעלות, אז זה לא... לי זה לא משנה אם זה מה שכרגע את זוכרת שהוא כן או לא. אני חייבת להגיד את הכל. גם אם לתום, בתום השיחה שלנו, תסגרי את הטלפון ותזכרי, כי זה מה שקורה בדרך כלל. אוקיי, פברואר, אבל לא זיהיתי את ט"ו בשבט, אבל בסדר, אם את מזהה, רגע. עכשיו, יש לי שאלה. כן. אילנה, למה את הכי מתגעגעת היום? לחזור אחרונית בזמן. עוד פעם, לא שמעתי? לחזור אחרונית עם הזמן. מה שנקרא, להחזיר את הגלגל, להחזיר את הגלגל. יש פה מעניין, כי התמונה שאני מקבלת נורא יפה, יש איזשהו ממש כמו ציור של גלגל מזלות, מאוד ברור, סוג של גלגל מזלות, אבל אפשר לקחת את היד, את מכירה את זה שעושים עם היד כמו בהולטה כזו, שמחזיקים את היד ואז הגלגל מסתובב, כן. והשיר שישר מסתובב לי בראש זה איך הגלגל מסתובב, השיר ששמולי קראוס כתב. משהו מתוך זה מדבר אלייך, אני אפילו... אומר, קפוץ ואומר, האם השם שמואל או שמוליק מדבר אלייך? זה נורא מצחיק. אני חייבת לשתף אותך משהו. כשהייתי ילדה קטנה, אני לא יודעת אם יש לי איזשהו שום קשר, אבל כשהייתי ילדה קטנה, היו קוראים לי שמואל. והייתי בוכה. די! הייתי כמו בן, כאילו, סיפרו אותי כמו בן, אז הכי גדול קרא לי שמואל. גדול, גדול. הנה, הנה דוגמה. ככה זה מתחיל, ככה מתחילים סימנים. את רציני שיש קשר? בוודאי שיש קשר, להכל יש קשר. אני גם ככה מנותקת מהמציאות כרגע. אז הכל יש קשר, ככה הדברים עובדים. הכל הוא דמיון, הכל הוא געגוע, הכל הוא בעצם זיכרון, והזיכרון הוא שלך. ונחזור לגעגוע שלך. יש מישהו שמתעסק בנושא של אסטרולוגיה אצלכם במשפחה? מה הקשר לאסטרולוגיה או חיזוי, או אני מדברת אפילו, אני לא מדברת על חיזוי עתיד, מישהו שנורא מדבר כל היום על מזג אוויר, ואכפת לו מזג אוויר, ואפילו מצידי מודד משקעים. מי זה? את מכירה את התיבות האלה שיש פה מושבים, אני חושבת, כי זה מה שעולה לי כתמונה בראש, מכירה את התיבות האלה שאנשים אמונים ללכת לתיבה הזו ולבדוק בחורף כמה גשם ירד באזור הזה? כן. מכירה את זה? כן, בהחלט. אתם ממושב? לא. מי מהמושב? מי גר במושב? האחים שלי בטח שלא. אני לא שומעת אותך כל כך. לא, לא מישהו ש... לא האחים שלי. מי זה שגר במושב? אני רואה עכשיו מושב, אני רואה את כל הגשפת שם, את כל מה שקורה שם. מושב עם האוויר, עם הריח, עם החציר, עם מה שלא יהיה. פעם הייתי בבית הספר חקלאי, אבל אני לא... אוקיי, אוקיי, את מבינה כל סימן כזה, כל סימן כזה זה סימן. הנה סימנים. קודם כל, הסימנים האלה הם דבר ראשון, הם סימנים שמגיעים ממך עבור, ואם אני הצינור הנכון להעביר לך את הדרישת שלום, זאת דרישת שלום לשמה. גם אם אני לא אומר את השם, או את לא תגידי לי את השם, אלה זיכרונות שעולים. זה היופי בתקשור שאני מדברת עליו, התקשור עם נשמות. הדיוקים הקטנים האלה כדי לבוא אליך, מה שנקרא, אני כאילו מרגישה עכשיו, לבוא אליך בהפוכה ולהצחיק אותך קצת. אם אפשר היה לומר שאמא הייתה מבקשת להצחיק אותך היום, אז אמא הייתה עושה את זה לחיוכים. לאמא היה חיוך מאוד מיוחד. יש תמונה עם חיוך מאוד גדול. היא אצלך בבית כרגע התמונה? כן. הנה דש.
היית רוצה לשאול איזושהי שאלה אם אנחנו, נכון, אנחנו במדיה כזו שצריך למהר בה, ואם היית שואלת היום שאלה, איזה שאלה היית זורקת לאוויר עכשיו? משהו שקשור לאמא שלי? משהו שקשור אלייך. האמת, השאלה שהייתי רוצה לשאול, אני לא יודעת אם אני יכולה, אבל... את יכולה הכל, תרגישי חופשי. לגבי זוגיות, כאילו... כמובן שהכל קשור להכל, יקירה. אני נפרדתי עם החבר שלי, ורציתי לדעת אם... והוא נשוי. זאת אומרת, הוא לא חיים האישה, אבל רציתי לדעת אם הוא יתגרש. מה חודש השביעי אומר לך? שבע, יולי. יולי? לא אומר לי כלום. השביעי ל... או שבע? שבע. שבע, זה ספרה מאוד מאוד גדולה אצלך. שבע. שבע, זה שבע שנים הטובות, זה שבע שנים הטובות. טוב, עברנו לנושא אחר. לשיעור תנך עכשיו. מי מורה אצלכם? יש לי, הוא כבר לא, הוא בפנסיה, אבל אחי היה מורה. יופי, יש לו גם דש. לכולם יש דשים. הנושא של הזוגיות... אני רואה כמו, התמונה שעולה לי בראש, היא כמו אצבעות שמחזיקות את עצמן. איך אומרים, רץ', את תראי אותי מה אני עושה ותגידי, איך קוראים לזה? משלבת אצבעות? משלבת. אוקיי. אני משלבת עכשיו אצבעות, כי זה מה שאני מרגישה לעשות, ודווקא מהמקום של איזושהי חסימה שעולה לי עכשיו. אני לא שופטת על שום, גם בבקשה, אל תשפטי את עצמך. כי את אמרת איזשהו משפט שמיד מעלה, בוודאי אצל כולנו אנשים, איזושהי שפיטה גם, אני חושבת שאחד הראשונים זה את. אז אל תשפטי את עצמך, כי מבחינת זוגיות יקירה, קודם כל את פרח פורח, וככה צריכה לקבל את עצמך, ככה צריכה לקבל את החיים שלך. כפרח פורח ולתת לעצמך הזדמנות לפרוח גם עבור אדם אחר. את עצובה? אני עצובה. כן? בכללי או ש... בעכשיו. לא. יופי, זה מה שרציתי לשמוע. תשובה נכונה. אני בן אדם הפי בדרך כלל. יופי, אז אם תוכלי לדמיין את השילוב אצבעות הזה המאוד מאוד חזק, ממש ברמת הכאבים במפרקים, שזה שוב זורק אותי, תמיד יזרוק אותי לשאלה מי סבל מאיזה שהם בעיה מפרקית, דרך אגב, אני חייבת לחזור, אני רואה את הספרה שבע שרשמתי אותה. אוקיי. אני שבע שנים יצאתי עם החבר שלי. יופי. יש לנו קלוזינג. אז הדמיון שהייתי מבקשת ממך לשלוח אותך מכאן עם משהו קטן, זה באמת אותם שילוב אצבעות, להתחיל לנסות לפרום אותם, ממש במילים האלה, לפרום אותם בדמיון. כדי לפתוח את ה... חסימונת הזו אפילו, קודם קראתי איזה חסימה. החסימה היא אצלי או אצלו? אני מדברת רק איתך. אני לא נוגעת באנרגיה של מישהו אחר. אוקיי. בסדר? אז אם יש מצב שאת התמונה הזאת בראש שלך תדמיני, ולאט לאט אצבע אצבע, תרפי, תרפי, זאת המילה, אני מאמינה שהגוף שלך יתחיל לחוש אחרת. הגוף שלך ישדר למיינד שלך ולא הפוך. זה אני צריכה לעשות במה שדיברת איתי, או ש... כן, לעשות לך איזשהו דמיון כזה ככה, לחשוב על זה. את לא חייבת להיכנס לשום מדיטציה בעניין הזה. בסדר? שמחתי מאוד לדבר איתך, אילנה. תודה רבה. תודה שהתקשרת. תודה, תודה. ביי ביי. תודה. איזה כיף. אני אשתי רגע. אשתי לרוויה. כן. כן, מה הם שוטפים הכל? אני לפני השיחה היית בדיוק בלהסביר למאזינים, ואני חושבת שהשיחה נכנסה יפה ככה בתזמון, להסביר מה זה תקשור עם נשמות ואיך, במה זה שונה לתוך עניין מסיאנס. כן, ששוב, באמת אני מפנה להסבר המלא, לאתר שלי, פשוט לרשום בגוגל צירי הרזה ולהיכנס לאתר. זה בדיוק זה, זה הסימנים האלה. הראש שלי, ממש הראש שלי, הופך להיות קולנוע, טלוויזיה, כלי של במה, של משחק, של מיליון דברים עוברים שם, ואני יוצאת ללקט. פשוט יוצאת ללקט זיכרונות
ומדבר לדבר, קופצת מדבר לדבר, ובוחרת לשאול משהו שמרגיש לי, פיזית אפילו, מרגיש לי מדויק יותר. אוקיי. סיאנס, דבר אסור, להכניס ולבקש את הנשמה להגיע. זאת המתנה שאני היום, זו פעם ראשונה בעצם, אני משתפת אותך רץ', ומי שמקשיב לנו, זו פעם ראשונה בעצם שאני מאוד בגדול מכריזה על במדיה הזאת, על המתנה הזאת. אני עורכת סשנים, אני עורכת ערבי תקשור, אנשים מזמינים בשביל שנעשות את הערב הזה, של להעביר אותם חוויה, וגם מול אנשים באופן פרטי. וזה בעצם, עברתי תהליך היום, להגיע לשידור הזה, ולהאמין קודם כל בעצמי, שזה אפשרי בכל מקום. זה לא משנה איפה הבחירה תבחר לשים אותי, ובאיזה נקודה בעולם, גם מאחורי מיקרופון ואוזניות, ולהיות שם. אני באמונה מאוד גדולה. אנרגיה זו אנרגיה. אנרגיה זו אנרגיה זו אנרגיה. ואת קוראת אותה בכל מצב, מסתבר. כן, איזה כיף. תענוג. אני רוצה שיר. יאללה. בחרתי שיר. כן, הוא מכניס כזה למוד, שיר מדהים, ששרים גלי עטרי וסגיב כהן. והוא נקרא מהמרחקים. רואי, יש לנו? תודה. גאה וגאה את אוספת לאט את גופך אנשים שפגשת שהיו בשבילך ובין רגע נשארת עם צילך את היופי שלך את הקסם שבך לא תוכלי לחלוק עם כולם הסתכלי מסביבך תאהבי את עצמך ושמרי את נפשך לעולם מהמרחקים שעות משומשים אולי תמצאי את אושרך את כוחך שקברתי מזמן בשנים
תושרך את כוחך ורוקני רגשות משומשים הסתכלי מסביבך תאהבי את עצמך ושמרי את נפשך גלי אתרי וסביב זה יופי של שיר מדהים מדהים תודה אני רוצה להזכיר את מספר הטלפון באולפן למי שרוצה להתקשר היום. היום הנושא של התוכנית שלי הוא תקשור עם נשמות. אהבת חיי. הכבוד הגדול, אני רוצה רגע להגיד, חשוב לי שתי מילים שלא אמרתי אותם ממש בתחילה. זאת יראת כבוד בשבילי. יראת כבוד להיות בעולם הזה. הטלפון באולפן זה 03-603-2131. מה הפסקתי אותך? רציתי רק להגיד שמי שממש ממש רוצה להתקשר ויש לו תשוקה בוערת ולא רוצה תקשור עם נשמות גם שירים טלפון, זה בסדר. בוודאי, לדבר איתי, דברו איתי. נכון, כי אחרת היא מדברת איתי. תוכנת? לא. עופרת? הטלפון באולפן עוד פעם 03-603-2131. רצית לשאול? עשית לי פרצוף של... את עשית לי שאת רוצה להתפרץ. כן, אני רוצה להתפרץ, כי אני רוצה לספר את הסיפור האישי שלי, וגם להשוויץ קצת, שהייתי הראשונה שלך בתקשור עם נשמות. נכון. אני מההתרגשויות גם לא זוכרת דברים עכשיו, אז... כן, שחבר יקר שאיבדתי לפני 6-7 שנים, שפתאום בא ודיבר ובמשך לדעתי זה היה קרוב לשעתיים מצאתי את עצמי מנהלת שיחה איתו דרכך ובאופן אישי אני יכולה להגיד שזה עשה לי את הקלוז'ר את הסגירה, סגירת כן, מעגל סגירת מעגל את הדבר שהכי היה לי חזק זה שהוא אמר שהוא רצה ללכת ושטוב לו. וזה היה לי מאוד מרגיע, מאוד מאוד מרגיע ועצם העובדה שאני היום יכולה לדבר על זה בלי לייבב. כן. זה רק בעקבות אותו תקשור כי עד אז באמת לא יכולתי לחשוב אפילו על הבן אדם בלי סוג של להתפרק. כן. אז אם לא אמרתי קודם, אולי אני אשתמש במדיום הזה כדי להגיד לך תודה על, וואו. על מה שנתת לי באותו... איזה כיף. באותו... תודה. תודה על התודה. כי זה באמת אותו מפגש, לשבת עם אנשים. כולנו בצורה כזאת או אחרת מאבדים אנשים אהובים, והמחשבה הראשונית, אחת השאלות הראשוניות שאני שומעת אותם בדרך כלל זה הוא בסדר? היא נכון, בסדר? נכון. התשובה שלי בדרך כלל זה את בסדר? כי לא אני שם בשביל להגיד הוא בסדר, היא בסדר. יש איזה משהו מאוד מאוד מיוחד בלהיכנס לעולם הזה של ה... סמלים, אני אוהבת לתאר, המון דברים אני אוהבת לתאר את הדמיון. תחשבו למשל, אני מדמיינת את זה כמו, עכשיו אני עולה על במה, ומולי, זאת אומרת, אני אדם מדבר, מאוד ורבלית, עם קול, ומולי קהל שלם, ענק, של אנשים שלא שומעים ולא מדברים. והם מתחילים לסמן לי סימנים. אוקיי. בדמיון, אני צריכה, יש לי כמה שניות להבין מה אמרו לי.
אוקיי. זה התזמון. יש לי כמה שניות להבין מה אמרו לי. וכששואלים אותי, בכל זאת, איך זה קורה, איך זה קורה מהר יותר, לעומת, נגיד, 7-8 שנים אחורה, את עדה לבד, איך הדברים נכון. פתאום קורים יותר מהר, באמת, התחושה היא פרקטיקה. פרקטיקה, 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 כמו בכל דבר, נכון. כמו בכל מקצוע. יש פה איזושהי פרקטיקה שעוזרת להבין סימנים. סמלים. סמלים וסימנים זה סימלים. אוקיי. לקפוץ מנושא לנושא, שזה נראה כאילו, אני עושה עם הידיים בגרשיים, נראה כאילו לקפוץ, שאני קופצת מנושא לנושא, אבל יש שם איזושהי התכווננות. עכשיו, גם אם אני מאוד מטבלת, כי זה גם החיים שלי, אני מאוד מטבלת עם חיוך. נכון. אני מאוד מטבלת עם... אני קראת לזה לפעמים סטנדאפ קטן. הפוקוס שם, הפוקוס, הריכוז והקשבה, הם בשיא. זאת אומרת, אין מקום להערות ביניים, מה שנקרא. נכון. זה מה שהיה לי כרגע. רואי, יש לנו איזושהי שיחה בסדר, אנחנו... יש לי שאלה, איך את לא לוקחת את זה הביתה איתך אחר כך, אחרי שאת מתקשבת למישהו, אחרי שאת עושה ערב? בצורה הכי מליצית, את עוד שומעת את הקולות אחר כך? כן, המונחים האלה של שומעת את הקולות, רואה, מרגישה, בעיקר מרגישה. אותה פרקטיקה מביאה אותי מעולם התקשור, שוב, מעולם האנרגיה, הכוח נמצא אצלי, הידע וההבנה. משפט אולי קצת גדול, אבל אני הכל ולא כלום. אני לא שולטת בזה, ואני השלטת בזה לחלוטין. עוזר לי לצאת ממצבים של שעתיים מאוד מאוד מורכזות, אם זה במקרה של ערב כזה, או סשנים, מאוד מאוד מרוכזים, והשכחה. קיים אלמנט מדהים של שכחה. אני לא זוכרת מה אמרתי, סביר להניח שגם פה בתוכנית היום אני יוצאת, ויש חלקים שאני לא זוכרת, אני קוראת לזה, זה מנגנון מדהים, אני לא חוקרת יותר מדי מאיפה הוא מגיע, הוא פשוט עוזר, ואני לא זוכרת. הוא מגן עליי, כן, הוא מגן עליי. אני אוהבת לספר את הסיפור על הדולפין, את זוכרת? שאני שואלת, אנשים שואלים אותי מה זה לתקשר בעצם, מה מרגישים פיזית? אני מתארת ושואלת, את יודעת איך דולפין ישן? איך דולפין ולא ישן? ולא תובע. איך? אני ראיתי את זה, קראתי את זה, אז כך שאם יש מישהו שהוא יודע משהו אחר, אך זה הזמן, חושפת את זה החוצה. דולפין ישן כשהוא מחבא חצי מוח. ואז בעצם צד אחד שלו מודע, והוא לא שוקע ותובע, והצד השני ישן. פיזית, אני חשה שחצי מוח שלי רדום. אוקיי. ואני אפילו אוהבת את התחושה הזו. יש משהו מרחף קצת, לחלוטין מודע איפה אני ומה אני, מה יוצא לי מהפה ומה אני אומרת, אבל יש שחרור מטורף בצד השני. אוקיי. זה העזר. נגיד עוד פעם את הטלפון באולפן לכל שאלה. אתם, מה שעולה לכם? אפילו סתם דבר עם מה נשמע, מה קורה. זה בסדר. הטלפון באולפן הוא 03-603-2131 03-603 21-31. עלה לי עכשיו על אותה שאלה של הסיאנס. כן. של בעצם קריאה לנשמה. אני הרבה פעמים לאו דווקא מכוונת על ידי שאלות של אנשים. אלא, ואני לא יודעת אפילו, יש מצבים מאוד מאוד, יש דקויות שם בתוך העולם הזה, שמאחר ואני לא קוראת לנשמה להגיע, אלא מתחילה לקבל איזשהם סימנים באופן מאוד ספונטני, כן. לוקח לי לפעמים להבין חלקי, שוב, הכל מאוד מהיר, שבעצם אני מתקשרת עם נשמה. אוקיי. לוקח לי להבין, זאת אומרת, זה לא אני מביאה את זה, אני מבינה שזה עובר עליי. אוקיי. זה התחדדות שדווקא בימים האחרונים התחלתי להבין שאלה המשפטים, אם אני... כי אני נשאלת המון שאלות, איך ומה וגם מה רצ'. איך בערבים שלך, מן הסתם יושבים קבוצה של אנשים. כן. איך את מבדילה למי
למי הגיעו למסור דש לצורך העניין? זה מתחיל מאני לא. אוקיי. קודם כל נתחיל בשלילי. הכי קל, נכון? אוקיי, אלימינציה. עכשיו, אני מסבירה בתחילת הערב כזה, שאני מכוונת על ידי אנרגיה, ובצורה רנדומלית, בצורה מקרית לחלוטין, או לא מקרית. אני מופנית לדבר עם אדם מסוים. מאחר אני הפסקתי לשאול שאלות, כבר כמה שנים אני לא שואלת שאלות, אלא הולכת עם התחושות, אני מודיעה לאותו בן אדם, ואו מתקרבת אליו, אני נוגעת, אני לוקחת את היד, וחשה, גם דרך המגע, חשה אנרגיה, יד על הכתף, הכל מועבר, דרך שם הכל מועבר, ומתחילים לעלות. שוב, הדמיון הזה שאני מתחילה לתת לו מקום, יוצא אצלי במילים, במשפטים, בשאלות, ותמיד אני מדגישה, זה לא משחק של 40 שאלות על תשובה אחת, זה מאוד מאוד מדויק, ודרך, זה כיוונון, זה אותו כיוונון של אותו, אני חושבת שדיברתי על זה אפילו באחת התוכניות הראשונות, זה אותו כיוונון כמו סטריאו, כמו מערכת סטריאו, שאנחנו כן. רוצים לכוונן לתחנה מסוימת, ככה מתכווננים. מה שמדהים, שלפעמים אנשים יושבים בערב כזה, הם לא מכירים אחד את השני, וזה, יש משפטים שיוצאים לי מהפה, שאנשים אומרים לי עכשיו, אבל דיברת איתי, וגם הוא אמר שזה מתאים לו, וגם היא אומרת שזה מתאים. כאילו החיים מגבילים. כן. ואני אומרת להם, כן, זה קורה, ואתם לא סתם נמצאים היום בערב כזה. אתם מכוונים להגיע לערב שכזה. אני כל פעם נדהמת מחדש מערבים כאלה, וצריך לדעת, חשוב לי להדגיש, את גם חובה איתי את הערבים האלה, נכון. את גם רואה אותם מתהווים וקורים, יש כל מיני חוויות מערבים כאלה, יש אנשים שהחוויה מבחינתי הם, למה ברח לי עכשיו? לא ברח לי, בסדר, לא נורא, הנה, תקוטפים לי את המחשבה, שמה אני אגיד משהו, הציפיות. הציפיות על קריות. ציפיות על קריות, הציפיות יש להם מקום בחדר שינה. לבוא לערבים כאלה בלי ציפיות. למה? ככה. למה? כי המוח באמת הכי משוחרר שיש, ואני מדגישה את נושא החוויה. כי אני עוברת חוויה, אז למה שמישהו אחר לא יעבור חוויה? נכון. הכי פשוט. ואני רוצה לשאול, מה קורה לך בסיטואציות שמישהו בא עם ציפייה ואומר, אבל אני באתי ואני לא אלך עד שלא תביא את אבא שלי או את אמא שלי או את סבתא או... ברור שהצירי הצינית ישר יוצאת ואומרת, כולם הולכים בסוף. כן, מכירה גם את זה. באתי אבל לדבר עם אמא. טוב, בשוב מתוך מקום של יראת כבוד מאוד גדולה, והכבוד שאני נותנת למה שאני עושה והרצינות והמקצועיות שאני מתייחסת לזה, מגיעים משפטים, אני מכווננת למשהו מאוד מסוים. אם אני הכלי המאוד מאוד מיוחד שיעביר את את המסר, כן, יתחילו להגיע סימנים. גם אם את חושבת, או אתה חושב, שאתם רוצים להתכוונן למישהו מסוים, כנראה שזה לא המסר שאתם צריכים לשמוע. שזה יכול להיות רלוונטי גם במרכאות סתם תקשור. כן. לא בהכרח תקשור עם נשמות. כן, באים לנושא של מקצועי, ושל משפחה, ושל קריירה, ושל זוגיות, ופתאום, סליחה, מתחילים סימנים להגיע, אנשים שואלים, רגע, אבל מה זה קשור? ואנחנו מתחילים למצוא את ההקשר, מתחילים להבין שיש סימנים שמגיעים מאיזושהי אנרגיה, אני הרבה פעמים קוראת לאותה נשמה אנרגיה, כי זה, זאת אנרגיה, זהו זיכרון, נכון. זוהי חוויה, שנותנת סימנים שבסופו של דבר מתחברים, זה פאזל מדהים, בעברית תצרף, טטריס. כן. אותו טטריס שנופל, נופל, נופל, ופתאום מתחברת שורה, והיא שורת ההיגיון. כן. את מבינה שכל מה שבעצם, גם כשעכשיו אני מדברת, אני,
קולטת, וזה מה שאני מעבירה לאנשים, ושאני רוצה שמי שמקשיב לי עכשיו ובאמת לא מכיר אותי, זאת חוויה. עולם האנרגיה, עולם שאנשים מדברים עליו גם במונחים של, תשמעי, שמעתי הכל, גם המאמבו ג'אמבו, גם הכל, זאת חוויה. החיים הם חוויה. נכון. חוויה. זה מסוג הדברים שעד שלא מנסים, אי אפשר להחליט אם זה נכון עבורי או לא. אני מדברת עליי. עד שלא חווים, אי אפשר להחליט אם החוויה הזאת היא נכונה עבורי, אם אני יכולה להפיק מזה משהו, לצמוח מזה, ואם אני רוצה לחוות את זה שוב. זאת אומרת, זה כמו ש... איך אני יודעת שאני אוהבת קפה? כי ניסיתי קפה בעבר. איך אני יכולה לדעת אם תקשור זה משהו שנכון לי, מתאים לי? אני צריכה לנסות את זה קודם, אחרת איך אני יכולה לחוות דעה ולהחליט שזה לא נכון לי? נכון. כזה מין, לבוא פתוח, פתוחה, כן? לחוויה. כי זה באמת חוויה. אני מתייחסת, עולה לי המשפט של החיבור הזה, הקלוזינג, הסגירה, למה היא נחוצה? חוויית הנחיצות בסגירת מעגל מוכרת לי מתוך המקום של רק לאחר מעשה. חשוב לשחרר. חשוב לשחרר. חלק מהשחרור יכול להתבצע. אני ראיתי את זה קורה. כשעושים דש כזה. נכון. דש כזה, היה לנו את זה עכשיו בשיחת טלפון. נכון. עושים עם דש כזה, עם סימנים, ואני ממש רואה את זה קורה הרבה פעמים, יש מין הנחת רווחה. נכון. של, אוקיי, אני לא לבד. אני לא לבד. נכון. גם אם לפני שבכלל באתי אלייך, וגם בכלל שפתחת פה, ואמרת לי כל מיני סימנים שרק אני יודעת אותם ולא את, אז יש מין הנחת רווחה כזו, ועם זה... הרבה יותר קל להתנהל. סליחה שהתפרצתי לך למשפט. תתפרצי. בתור מישהי שחוותה את זה. הרבה יותר קל להתנהל אחרי שאני קיבלתי, לי היה הרבה יותר קל להתנהל, אחרי שקיבלתי את הדש הזה, את הידיעה הזאת, שהכל בסדר, שטוב, לא. יש לי שאלה לפני שאנחנו עוברים לשיר הבא, שמשנה לנו קצת תדר. כן. לא לי שאלה ששואלים אותי הרבה. נו. זה לא מפחיד? אני שואלת אותך כאחת שעברה את החוויה הזו. אני לא חשה פחד, אגב, עם מי ששואל. אני, חוץ מזה שאני יכולה להיות בן אדם הכי פחדן שיש, אבל אני לא חשה פחד. אצלי, בפנים, בפיזי, אני מרגישה כאילו כל הזמן מלטפים אותי. זה לא הפחיד. אני מנסה לחשוב על הפעם הראשונה, כי מאז הוא בא כמה וכמה פעמים נוספות. זה לא הפחיד, זה ריגש, וזה ברור לי תוך כדי שאני מדברת על זה, ואחר כך גם סיפרתי על החוויה לאנשים שמכירים אותי, שיכירו אותו, ותוך כדי שאני מדברת על זה, אני שומעת את עצמי נשמעת קצת הזויה, ולא לגמרי במקום. כי כולנו ברמה הזאת או אחרת לא... כן. הזויים. נכון. אבל שנקבל את זה כבר. נכון. שאנחנו... אבל מה שאותי הפתיע, והיה גם כאילו, אמרת קודם ממבו ג'מבו, מה שאותי הפתיע, ואני לא יודעת אם את זוכרת את זה, את באותו תקשור, תקשרת לי את הסיטואציה האחרונה, בנפגשנו, אני והוא, ברמה של מה היה בטלוויזיה באותו זמן, ברמה של מה דיברנו שאנחנו הולכים לאכול, ברמה של... וזה דברים ש... את לא היית יכולה לדעת. אין סיכוי בעולם שיכול להיות לך ידע זה. אני גם לא הכרתי אותך בתקופה שאת הכרת אותו בכלל. נכון. אז כנראה שכן יש משהו, והיה בזה משהו לא מפחיד, מרגש ומנחם בו זמנית. משהו שמרפא. אני לא אומרת, אני אחר כך שני לילות אחרי אותו תקשור ישנתי עם אור, אבל זה עבר לי. גם אני ישנה עם אור. אז אני לא בדרך כלל, אבל אחר כך כן, כי כן היה איזשהו רגע, אני לא רוצה להיות לבד עכשיו בחושך.
אבל זה עבר, וכן, יש איזה נחמה בעניין בדבר. אני עולה על שאלות, עולה ועונה על שאלות שנמצאות לי בראש מתהליך כזה. רעיון עבדי. כן, דיברתי על הפחד. שואלים אותה שאלה שאת שאלת, איך אני לא לוקחת את זה החוצה. התהליך שעברתי בתחילתו, זה עצם ההגשה את זה, אני ממש מרגישה את זה, כמו להגיש את זה במגש למי שמולי, הסימנים מאוד ריגשו אותי בהתחלה. ריגשו אותי עד רמה שאני ממש השתתפתי פיזית, בכיתי. נכון. במילים האלה, בכיתי, יחד עם מי שמולי. וגם לפעמים, לא, מי שמולי לא בכה, ואני מרוב התרגשות, בכיתי, גם זה תהליך. גם הפרקטיקה עשתה את שלה, ובגלל הידיעה המאוד מאוד חזקה, שאני עושה איזשהו תפקיד, וזה לא שלי. נכון. העירוב הרגשי לא נמצא שם. אני לחלוטין שם, עם הכל, אבל לא חווה את החוויה כי אני חייבת להיות מנותקת. כי מישהו צריך להיות שם בפוקוס. נכון. כמה שזה נשמע... הזוי שאת זאת שם בפוקוס, אבל כן, לחלוטין, אני בתור לחלוטין. מי שחוותה את זה, כן, מבינה לגמרי. אז עוברת לנו אוטוטו, עוד תוכנית. וואי. כן, תוכנית חמישית בנושא... מאוד מאוד חזק בשבילי, הוא ממש שוטף אותי בהוויה שלי, מהרגע שאני קמה בבוקר, והחוויה של להעביר את זה לאנשים אחרים, וכמה אני אוהבת לעשות את זה, כמה אני מרגישה שזו זכות מאוד גדולה למי שמרשה לעצמו להכניס את זה לחיים שלו, מי שמרשה לחוויה כזאת להיות עבורו בתוכנית כזו. תזכרו שדיברתי פה על תקשור עם נשמות, המעבר לצד השני, the other side, הסימנים, הסיינס שמגיעים, אלו זיכרונות, חוויות, הרגשות ששייכות לכם, לזיכרון שלכם, למי שחווה את החוויה הזו. אני מזמינה אתכם באהבה לנסות לעבור את החוויה הזאת, אם זה לבד, סליחה, אם זה ברמה המשפחתית ואם זה בערבים האלה שאתם מוזמנים אפילו לקרוא את החוויות של אנשים אחרים שעוברים את זה. בשבילי חוויה אדירה. אחלה, אני רוצה להודות לך, ראית שיקרה, על השיתוף ששיתפת. הפתעת אותי אפילו, את מבינה, אני יושבת פה, מסתכלת עלייך, יודעת מה אנחנו עוברות ביחד ו... את מזכירה לי את הדברים האלה, מזכירה את החוויה שלך. בכיף. כן, זה אבסורד להגיד בכיף על מעבר של מישהו, אבל תודה על מה שאת נתת לי שם. בבקשה, בבקשה. אני רוצה להודות לכל מי שהקשיב לתוכנית שלי, ותודה לרועי, רועי שוחט, שאמון, כמו שאמרתי בהתחלה, אמון על כל הבסט לייף הזה. תודה רועי, תודה למשפחה שלי, לכל אחד ואחד מכם, אתם יודעים בדיוק על מי אני מדברת עכשיו. זאת הייתה התוכנית שלי, רואה בין העולמות, שמי צירי ארזה, ולהתראות שבוע הבא, יום שני בשמונה בערב. השיר שאני משמיעה לכם, שולחת אתכם לחום של הקיץ, עם רונית שחר בלילות הקיץ החמים. להתראות. בלילות הקיץ החמים שום דבר אינו קורה, אולי כוכב נגוז מבעד לחלון פתוח, אולי צרצר נשמע הרחק, אך אפילו השעון לא מתקתק. בלילות הקיץ החמים שום דבר אינו קורה, מתחת לעץ התות בכפר יושבים ומדברים, קוראים בספר בעל ריח ישן, עצמים עיניים ושותקים, שום דבר אחר אינו קורה,
בלילות הקיץ החמים מתחת לעץ התות בכפר יושבים ומדברים שום דבר אחר אינו קורה בלילות הקיץ החמים מתחת לעץ התות בכפר יושבים ומדברים שום דבר אחר אינו קורה שום דבר אחר אינו קורה בלילות הקיץ החמים מתחת לעץ התות בכפר יושבים ומדברים בלילות הקיץ החמים מתחת לעץ התות בכפר